צא, אתה מפוטר! נתי, אתה צריך להיכנס יותר איזה קיצוני אתה. וואי. תראה את הידיים שלי, נו. וואנה, אבל למה לא אמרת לו מה זה פה הייטק? כן, למה לא אמרת פה איזה תוסיף רק מה זה פה הייטק? עוד פעם. נראה לי סצנה מאפנה, נדי. למה? סצנה חזקה. عليكم يا عليكم سلام احنا نور عديني نقدر محنا. תגיד, זה סתום. מה עם אתה מתחיל? לא, שיגיד איזה יום קשה, שימזרוק לי איזה שם שלו. וואלה סייד, בוא תראי איזה דבר יפה יש פה, בוא. سعيد اخوتך, ما אני سعيد, אני ابو دافيد. انا ليك يا روح من انا حبيبي يعني روحي يا عيني انا ليك لا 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 روحي يا عيني لا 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 لا. השיות שאני מתרסק פה. עוד פעם. יאללה, זריק. רגע. אין, אי אפשר, אם זה נופל אתה לא יכול, סצנה לא יכולה בלי האוזניים שלו. זה לא עובד ככה שנופל, אין לי מה, זה עוד פעם מצלמים. רגע. עובד לך? סע. פה קטן בצד. 2, 1, אקשן. סיימנו את העבודה. מה עושים? נותן סרטון. ראית פעם דבר כזה? רגע. סע, סלים. 3. רגע, תראה לי את הליט, כאילו, זהו. 3, 2, 1. תאכל. בסדר? מימון? זה היה הוא? כן. מסמגת, מה עשיתי לך? מוכן? מימון, 3, 2. רגע, שנייה. אני עובד להקיא באמא שם מלא, סתום. קח את זה, אני חייב לסתום את הפה. זהו, סיימת עם הסניור, סטופ. קח. 3, רגע. כן, בדיוק ככה עם העלית. 3, 2, 1, סע. עוד נדי. תגיד לנו מתי להתחיל. תוריד עוד, נדי, תוריד. אוקיי, סבבה. אתה בפריים, תוריד. אתה יודע מה מעצבן אותי? נדי, אתה בפריים. רגע, תעשה עוד פעם. עוד קרים, נדי, גובה. בסדר, מה אתה שם? ככה. 5 שעות? לא, ככה. לא, אתה נכנס לפריים, נו. ככה. זהו, כן. מה זה? רק לראות אותם. אין, אתה אוהב את זה. מה? סגור את זה, אתה לא צריך לשבת, סגור ותשב. אלירן, אתה חייב לראות את השלשול. לא רוצה, חם לי, אני מקבל עצבים, נו. אל תסתכל על זה. מה, אני צריך לשבת? כן. שב דקה רק שיעשה לך צילום.
כן. סיימנו את העבודה. תברח! מה עושים? מה עושים? לאן הוא הולך הסתום הזה? לא, סנה. מה? הוא שואל לא משנה. אתה לא צריך להגיד, סנה, אני לא אעשה אתכם להגיד. מה, לא יבין, סנה, תשים לו תרגים. בסדר, טוב, עוד פעם. עוד פעם? אתה לא מעדיף שאני אבוא מהצד השני, ככה הוא יראה, לא? לא משנה. עוד פעם, אנחנו נשים את זה. אחרי זה אני אעשה קלוז את כל אבל רגע, תשים לנו עוד מים, אחי, זה לא יפה. רגע, שנייה. יאללה, 3. אבו פינג'אן. אמרת כבר אבו פינג'אן. לא, פינג'אן אמרת. אבו כן? ארומה, אבו ארומה. אתה יכול לדבר בשירותים במירס אולי. מישהו דפק שם שלשול. נו, סגור את התא, סגור את התא, סגור. אחי, אנשים רואים את הסרט הרי באמצע האוכל, אם אתה צועק את השלשול אחי זה גדול. יצא טוב. אין כמו שוקו על הבוקר. 3, 2. הלאה בום, נפלת. סיוני! סיוני! בוא, נפל לי. בוקר טוב. בוקר טוב ילדים, איזה כיף שהגיע הבוקר. בוא נקבל אותו עם שוקו. בוקר טוב לנדבי. בוקר טוב לעידודו. ובוקר טוב לשחר. אין כמו שוקו על הבוקר. סיוני! איבדנו. עידו, צעקקי. חביבי אמרנו. וואו, איזה דבר חמוד. איזה חמוד, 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 חמוד. חמוד, חמוד. גם כבר? במיטה הוא מקלל. שלוש. אתה יודע מה מעצבן אותי? לא, זנר. אז מה אני עושה? מה אני עושה? אתה יודע מה מעצבן אותי? פלאפון בכיס לי. אלי, אתה לא רואה את האולם בחוץ. פאקו, בוא לטיול. עכשיו? כן. אוקיי, חשבתי את המשפט הזה. כן, סע. סע, תן לו נשיקות. זה השני המפגרים? כן. לא, השכנים מפגרים לך בצד. נו. מישהו אחר. השנים שרבים כל הזמן. אני שומע את זה משם. נו, מה אכפת לכם שהרגו אחד את השני? אני רגיל אליהם כבר, נו. שקט! נו! ראית שאין צלקות למטה? נו! תנתק את המקום. ויבי, איזה קול אתה עושה לפאקו? חזק הישראלי. בעיניי צריך להיות לפאקו קול של גבר כזה. ההפך, כל של הומו הייתי עושה. רגע, די. כזה. כן. תנסה, בוא נראה את זה. כן, כן. טוב, הראיתי לכם... עוד פעם? טוב, הראיתי לכם את הסדר יום של יונתן וסיוון. עכשיו בואו נראה מה יש לעולם להגיד. הראיתי לכם את הסדר יום של יונתן וסיוון. עכשיו בואו נראה מה יש לעולם להגיד. טוב, הראיתי לכם את הסדר יום של יונתן וסיוון. עכשיו בואו נראה מה יש לעולם להגיד. אתה רואה שגם אני כמה? כן. קצת יותר מלא, יאללה, סתיר 3. 2. 1. מה אני עושה? עוד פעם. כן? נבוא להסתיים כולם. יאללה. עושה את זה? יאללה. מה הבעיה לעונן? לא יודע, יאללה. חושבת שהאורחים בחתונה מעוננים? כולם מעוננים. יאללה. די, פאקו, די, חלאס, לך מפה. פאקו, לך.
די! רגע, רגע. נו, שניר! עכשיו הראיתי לכם... שניר! אתה ממהר. שניר. אוקיי, ואז אני אומר פאקו. 3, אתה איתי. 3, לכם את הסדר יום של סימן ויונתן? 3, עכשיו בוא נראה מה יש לעולם. 4. ו... יאללה. אין, שניר... 3, 4. רגע. אפשר? אין, שניר... חכה, רגע. 3, 4, ו... סומו, נפל לי על זה עוד פעם. מה אני אומר עכשיו? לא הבנתי. מה? זה היה טוב שריאמת, חבל. כן, שנתן זה הסצנה חזקה. בסדר, אני יכול... 2, 1. לא! לא כואב לך, בוא'נה, יש פה. רבית, אתה יכול גם לדבר להגיד זאת. באמת לא רואה כלום. 3. לה לה לי, לה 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 לי, לה לה לי לי לה לי, נייני נני ני. כוסית, חבל על הזמן, משהו זה. משהו. היי, מאמי, תירגע. אתה לא מבין שמה שיש נו, איזה קדומה. זה יהיה לך טוב לפספוסים. קדימה. הייתי חייב לעשות משהו טוב לפספוסים. יאללה.